מאחורייך עוד יום של שבירת שיאים, וההמלצות של ראש הממשלה, איך נגיד, לא כל כך עושות רושם על הישראלים בשלב הזה. כן, גם היום יעברו פה בנמל 36,000 נוסעים. לא נראה שהישראלים כל כך מקשיבים להנחיות, בעצם להמלצות. אבל תשמע, שרון, הנקודה היותר מטרידה כאן זה שמתוך 21,000 נוסעים שימריאו היום לרחבי העולם, כמעט 4,000 נוסעים, אם לדייק 3,700 נוסעים, יטוסו לטורקיה, מדינה שצריכה כבר להיכנס לרשימת המדינות בסיכון מרבי, כלומר שהטיסה אליה אסורה. ואני לא מבינה איך עד עכשיו הטיסות האלה נמשכות כסדרן, שגם התחלואה בטורקיה עולה מיום ליום. רק בימים האחרונים היו כ-7,000 נדבקים חדשים מדי יום, ואנחנו מדברים פה על עשרות אלפי אנשים, עשרות אלפי ישראלים שיצוסו במהלך השבוע. ובכלל, יותר מרבע מהנוסעים, אני מבין היום, נוסעים עדיין למדינות אדומות, אמנם החזרו לבידוד חובה. תשמע, זו גם נקודה מעניינת.